שלום, ערב טוב. שלום אסף, היי, טוב לראות אותך. גם אותך, האמן לי, גם אותך מאוד. אני רגע בודקת מה קרה למצלמה שלי. לא, המצלמה שלי החליטה, שינתה את דעתה היום. אוקיי, תראה מה זה. יפה. וזו גם דרכי לחכות שכולם ייכנסו. כן, אני רואה את רפי כאן, מה העניינים? אתה רואה פה אנשים שאתה מכיר? אמ, אחד בינתיים, אני רואה אבל זה למשל את עידו פרץ המדהים, שהוא איש טוב, יחסי זה הציבור. משפחה. בדיוק, איש יחסי לא סופר. הציבור המעולה שלנו, שבזכותו הספר הראשון שלך התפרסם. ואני רואה את טובי בן הרצל, שהיא מעצבת, מאיירת וגרפיקאית מחוננת שנמצאת איתנו היום. אה, וקואלת הספרים שרון שלו, במצלמה כבויה, אבל עם חיוך מהמם. אבל עם חיוך מהמם, אבל בואו, איך קוראים לזה? בואו נראה טוב, אותו. גנבנו זמן לכולם נראה לי. וגם שמות סיוון טולדו, ושלום זום בוא. יוזר כאן. אה, בקיצור, אני רואה את רות מסתכלת עלינו, רות שיב. רגע, אני רוצה והנה לראות את זה, שהיא הייתה בהתחלה, עם הראשונים. מלי. זהו, אנחנו נתחיל. שלום. עידו. כמעט 50 איש התכנסו פה לכבודך, והכלל אומר שהם רק הולכים ומתרבים בדקות הראשונות. אז אנחנו נתחיל מטופל. באופן רשמי. אז שלום לכם, ערב טוב לכל מי שהצטרף אלינו. שלום לך, אסף אביר. היי, מאיה. להט. אני, הנה אני מציקה את עצמי. המופלאה שכשמך כן את מופלאה. תודה, אסף. אני צריכה את זה הערב ותכף תבין למה, אבל אז אני אשוב לשמחה של לפגוש אותך. אז כן, אני מאיה להט קרמן, ראש מדור הספרות בכנרת זמורת דביר. אני מאוד שמחה שאתם פה איתנו בסדרת ההרצאות שלנו, התקווה, חוכמה מנחמת, ומה יותר מנחם גם מאוכל וגם מאסף אביר. פגשתם פה הרבה מאוד סופרות וסופרים שלנו, והגיע הזמן לדבר על הדבר האמיתי, על אוכל. אני מזכירה לכם, ובאופן רציני מאוד, אבל גם קצת משעשע. אני מזכירה לכם שאפשר לשאול אותנו שאלות בצ'אט שלנו. עידו פרץ כבר הוא נכנס לצ'אט, כבר הוא מוציא אותי מריכוז, הוא לא היה הראשון, הוא לא... שלום גם לבלהה. אני אחזור, אפשר לשאול שאלות בצ'אט, להעיר הערות בצ'אט, אנחנו ננסה לענות עליהם באמצע ובסוף, ככל יכולתנו. אם חלילה תהיה אזעקה, ננסה לשמור על עצמנו כמידת האפשר, בדיוק, ונחזור אחרי 10 דקות, כמה שצריך לחזור. והכנתם? מי שלא הכין צריך להכין. לבקשת אסף. פתק, כלי כתיבה ושתייה. כן, זהו, אתה צריך בדיוק. בסדר? אז מי שלא, מלי, אני רואה אותך. את מחייכת, אבל אני לא בטוחה שהכנת, מלי. אז את לכי הכנת? להכין. שתייה. אני רואה. הנה, טובי מרימה, עידו מרים, איבי, אני לא יודעת. אבל היא נראית לי סבבה, איבי. היא איתנו. בואו נקווה שהרוב איתנו בזה. אוקיי? מאיה, את הבאת? לך יש? אוקיי, כן. ולפני שנתחיל, פסקה אחת עצובה מעט, ואז נחזור לשמחה. בסדר? זה קשור גם לזה. אני רוצה להקדיש את השיחה הזאת לאישה אחת, ברשותך, אסף. קוראים לה מלי מלווינה משולם, והיא דודה של אמא שלי. והיא נפטרה לפני כמה שעות, בגיל 98. ואלמלא זאת הייתה שיחה עם כולכם ועם אסף, לא הייתי מקיימת אותה, אבל אסף הוא... כן. והיא נפטרה כשהשיער שלה אסוף למשעי,
והבגדים שלה מיושרים למשעי. היא הייתה ליידי בחייה ובמותה. ומלי, שאני לא סתם מחזיקה את הכוס הזאת לכבודה, הכל מתקשר אסף, הייתה ניצולת שואה שעלתה מרומניה, והיא הייתה אימא הגאה של יצחק, יצחק עלה משולם, זכרו לברכה, שנהרג בדיוק לפני 50 שנה במלחמת יום הכיפורים. הוא היה בנה היחיד, ומאז שהיא הלכה לעולמה, הלב שלה נשבר, שהוא הלך לעולמו כמובן, הלב שלה נשבר, כמו שקורה לכל כך הרבה אנשים לצערנו סביבנו עכשיו, וזה כל כך נורא. הרבה אנשים הגיעו לבית של מלי, על הכרמל בחיפה, בין סוכות 73 ועד סוכות 23, לנחם ולארח לחברה. ואיך מלי קיבלה אותם תמיד תמיד תמיד? באוכל. בהמון המון אוכל. שהיא הייתה מקפידה להכין לבד, ככל שהגיל הרשה לה, וזאת הייתה הדרך שלה להגיד לאנשים, אני כבר בכיתי מספיק, לפחות אתם תאכלו משהו. אז הערב הזה, שיחה שלנו על אוכל, היא לזכרה ולכבודה, ואני מרימה לכבודה, מזמינה אתכם להרים איתי, לכבוד כל ההורים האמיצים, והסבים והסבתות האמיצים, של הצעירים והצעירות האמיצים, כוס יין כמו שפריץ נוסח רומניה, ומאחלת לכולנו ימים טובים יותר. זהו. Here's for you. אז אחרי הפתיחה העצובה הזאת, אבל גם מלאת התקווה, אני רוצה שתגידו ערב טוב לאסף אביר. הוא מחבר הספר המבריק הזה, לא ספר בישול. והוא חוקר של אוכל, וגם אוכל של אוכל. והוא כותב במדור מה הטעם בכלכליסט, והוא אב מסור מאוד, והוא נשוי באושר. ופעם, מזמן, בגלל עורכת שעלבה בו, בסוגריים לא רק בו, די הרבה אנשים, אבל ספציפית בו, הוא התחיל ללמוד כל מה שאפשר לדעת על אוכל, ומאז הוא לא הפסיק. ובזכות החוכמה שלו וההומור שלו, זכינו בספר הזה. עכשיו, הספר הזה, שיצא לפני 4 שנים, ואנשים פשוט לא מפסיקים לקנות אותו, ואני יודעת את זה פשוט כי אנחנו כל הזמן מדפיסים אותו, וערכה אותו יעל ינאי המצוינת, ועזר לה מאוד עידו פרץ הנהדר, ואורית רובינשטיין היא עיצבה אותו. בקיצור, הרבה אנשים עזרו לאסף, בסוף רשימת תודות ארוכה לספר. בספר הזה הוא ממליץ ללכת לשוק ולא לסופר. גם שוק תלפיות בחיפה נגיד. ללעוס לאט אבל לא לאט מדי. להמליח בלי אלוהים כמו שף בסרט מצויר. עכשיו חשבתי על רטטוי כמובן. לשנן טכניקות במקום מתכונים. לטגן מקושקשת רק בחום נמוך. לא לחפף בחומרי הגלם. 3 סימני קריאה. ועל הפרק של הסטייקים דילגתי כי אני צמחונית. עכשיו, שימו לב מה הוא כותב על טיגון בשמן עמוק. נכון? אנחנו בחנוכה בכל זאת. בעמוד 115 בספר. רגע, לפני שאני עושה את זה, אני הכינותי ממשהו לגבי טיגון בשמן עמוק. שנייה, זה חשוב. הופה. שימו לב מה הוא כותב על טיגון בשמן עמוק. עמוד 115. טיגון בשמן עמוק הוא שם נרדף לאכילה משמינה ומסוכנת לבריאות. העובדות היבשות מפחידות קצת פחות. ארגוני בריאות בעולם מזהירים באופן כללי מהשכמת יתר עד סף החריכה, אבל השמן כשלעצמו עשוי להיות בעיה פחותה מכפי שנדמה. מחקר עדכני שפורסם בכתב העת החשוב British Medical Journal עקב לאורך יותר מעשור אחר 40,000 ספרדים בני 30 עד 70 ומצא שמי שזללו הכי הרבה אוכל בטיגון עמוק לא חוו יותר התקפי לב ממי שנמנעו לגמרי מטיגון עמוק. זה ייתכן. כשמתגנים נכון, לא חודר לאוכל ולגוף יותר שמן ממה שהיה חודר בהקפצה רגילה. לאורך רוב משך הטיגון, השמן כלל לא נוגע באוכל. ידעתם את זה? אז מיד אנחנו נקבל הסבר למה זה קורה. ואתם מבינים שאסף הוא איש מאוד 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 רציני. אבל נתחיל עם השאלה, מה זה בכלל, אסף, אוכל מנחם? לא, כאילו, את מתחילה ישר מהשאלה הכי כבדה, וכאילו, הבטחנו מהספר. ולכן נקיים. כמו שפול מקרטני התחיל הופעה בג'וד, כאילו. אמ,
זה קטע, סליחה, אני קשה לי לקפוץ לזה, כי היה כל כך הרבה, אני אפילו לא אכנס לזה גם במה שסיפרת על מאלי ועם האוכל, וזה נכנס לי. אמ, וגם, אם כבר הקראת את הדבר על טיגון עמוק, אז צריך כאן לספיילר ולומר שאם יש כאן מסר, נגיד אחד המסרים הקולינריים והאוכל מנחמים מבחינתי של הפגישה הזאת, זה לומר עכשיו יאללה ללכת על הכל. זה מוצדק גם בריאותית אם נרצה להגיע לזה, וגם מכל בחינה, כאילו, חופשי. אם אתם קוראים לזה מנחם אז תתקעו. אמ, ומה זה אוכל מנחם? זה יופי של שאלה, כי דבר ראשון, אני חושב שכולם פה, כשהם שומעים את המילה, לא, כאילו, לא צריך להסביר את זה. ישר כל אחד מאיתנו יכול לראות אוכל מנחם, ואם, אני מבקש מכם לחשוב קצת, כל אחד מהר, כאילו, יוכל לחשוב על האוכל המנחם שלו, האישי, וזה כשאין הגדרה לדבר הזה. כאילו, אין הגדרה אחת, והאמת היא שהמונח הזה הוא גם כל כך חדש ומומצא, שזה מפתיע, כאילו אם נשמע כמה זה יהיה מפתיע, עד כמה זה מתחבר אלינו אינטואיטיבית וחלק מאיתנו, אבל נגיד, בין כמה זה, מתי את חושבת, ממתי המילה אוכל מנחם? הייתי אומרת שאוכל תמיד ניחם אנשים, אבל אם אני מנחשת נכון, צריך אומה שאוהבת לתת כותרות ואז לעשות מזה כסף כדי להפוך את זה למושג. אז אמריקאים כן, נגיד? כן, אני אפילו לא בטוח שעניין אותם זה שאוכל תמיד ניחם אנשים, כיוון שמה שהם קראו לו אוכל מנחם לא היה מה שמביאים לאבלים הביתה, או כאילו בניחום אבלים, או אוכל שמביאים לחולים, כאילו היו לאורך השנים בכל המאות, זה דבר מעניין כשלעצמו, איזה מאכלים מנחמים נתנו במאה ה-19 לאנשים, במאה ה-16 והיו דברים כאלה, לא קראו לזה ככה, והאמריקאים המציאו את השם אוכל מנחם למשהו מאוד מסוים, היה להם בסוף ה-70's מין כמו מדריך מסעדות של דיינרים של בסוף תחנות דלק, ה-70's, זאת אומרת 50 שנה כזה. 50 שנה, כן. 45 שנה, 77 היה הראשון ויצאו מאז 10 מהדורות, וזה היה כאילו מדריך מסעדות משלן של תחנות דלק. ושם הדבר שהם קראו לו אוכל מנחם פשוט היו מנות קלאסיות מה-50's. כאילו מה שבפיזיקה אנחנו מק אנד צ'יז וכל הדברים שהתקבלו, הלזניות למיניהן, הספגטי עם הגבינה כמובן. בדיוק הדברים השמנים פחמימתיים וגם המאוד מסוימים, המאכלי קדרה, כל החבר'ה האלה, והם פשוט קראו לזה That's great comfort food, זה comfort food נהדר. אמ, ומאז זה נכנס רגע, בוא נשים את זה רגע בהקשר. האמריקאים כותבים את זה אחרי מלחמה עקובה מדם, שהם עוד צפו בה בטלוויזיה וראו את הכל מדמם, והם מנסים לחזור אחורה לאחרי המכה של אחרי מלחמת העולם השנייה, נכון? זאת אומרת, מסוף ה-70's הם חוזרים ל-50's ואומרים בוא נראה מה ניחם אותנו שם. כלומר, ההקשר הוא תרבותי, היסטורי. האמת, זה יפה, כי ה-50's, אני חושב שזו תקופה היסטורית שאין, כאילו זה הפלזנטוויל. זה נכון, האמריקאים מתרפקים עליה, זה היה כאילו באמת תקופה תמימה בין סוף המלחמה, פריחה ענקית לפני הרצח של קנדי, ובסיקסטיז התחילו כבר לריב אחד עם השני. אני לא חושב שלנו יש תקופה כזאת. אז זה באמת כאילו נוסטלגיה, כאילו אוכל, ובגלל זה אולי זה גם מתקבע, כי משהו שהוא נכון על אוכל מנחם זה שלכל אחד מאיתנו הוא נוסטלגי כזה. כלומר, זאת אומרת כאילו, שאם אני, מישהו מחזיק בבית את ספר המתכונים של רות סירקיס עוד בכריכה אהבה, כן, עידו גם אתה, שתפור עם חוט, אז מבחינתו עצם הפתיחה של הספר והמתכונים משם יכולים להיות אוכל מנחם? זה מה שאתה אומר? מה זה יכולים? כאילו, זה העניין, כל... אתם יודעים, בואו נראה מה זה אוכל מנחם, כי יכול להיות אוכל מנחם, זה, אני יודע, זה מתחיל להיות כאילו, יש לי איזו הגדרה קלינית, ובאופן מדהים אני חושב שיש הגדרה קלינית, אבל כאילו, בואו נראה אותה. כי התשובה היא גם, זה יכול להיות כן, ויותר מזה, אם אנחנו נבין איך אוכל מנחם, ונראה מה הדבר שמנחם באוכל, אז כאילו, הרי אף אחד לא כאילו קם ומשוטט בין ספרי מתכונים בשביל לראות את מה שירגיע אותו, יפתח את ערוץ סירקיס, אולי זה ינחם אותי. אבל אם נדע מה זה, אז נדע קצת איך לשים את זה לאנשים, ועושים אוקיי. את זה, כאילו, יש שפים שיודעים להגיד לעורר נוסטלגיה, ויש לזה טכניקה, יש לזה תבלין, ספר לנו. וגם נדע על עצמנו.
אז אם נספר, כאילו, דבר ראשון, הדבר הכי אהבתי את זה. רגע, אני רוצה להקריא את אני בעצם כולם משתדלת קראו, כזה, נכון? ככה לעשות כולם שלא אוכל יהיו... מאפיית צלילה מנחם, כי הם לא אנחנו עוד דאגו נגיע לזה, נגיע. מה? זה טיזר. האמת שזה חלק מזה. זה אומר שאוכל מנחם, אם אנחנו רוצים לדבר קלינית, קוראים לזה דחוס קלורית, ואם אנחנו רוצים לדבר בעברית זה הפחמימות. או ליתר דיוק פחמימות ושומן. נכון, אנחנו אומרים פחמימות עושות טוב, ולא צריך, נכון, לא צריך לחשוב שאני אדקלם משהו שקראתי על תזונה בשביל להגיד למה פחמימות עושות הן טוב. מתפרקות מהר, הן נותנות לנו מיד סוכר לתוך הגוף, אנחנו שמחים בחלקנו. נכון? מה השומן עושה? וקל וחומר. אותו דבר כפול קלוריות על כל גרם. בעיקר דרך אגב שומנים, אני חושב רבועים, אני חושב שהם אפילו מתפרקים עוד יותר מהר. כיוון שלא משנה, בגלל צורה, וזה כבר... אמ, ואז כאילו, איך קוראים לזה? שומן ופחמימות, ותשימו לב, אורז לבן נגיד הוא לא מנחם, זה לא הפחמימות שמנחמות. כאילו למה? תסביר. הצ'יפס, כי פחמימות לבד זה יותר חלש, זה Hmm, פחות עושה לנו את זה. אז צ'יפס וגם יותר מאורז. צ'יפס יותר מאורז, בורקס, כי זה פחמימות ושומן. ברור. אבל יש עכשיו עוד הכל משהו. מתחבר לי. ועכשיו הנה עוד תכונה, אז בואו נרגע, אנחנו מאפיינים את התכונות, לפני שנגיד למה, אנחנו מתארים את הדבר הזה, אוכל מנחם משהו צריך שיהיה בו. ובאמת תתגבו בתגובות אם מישהו יש לו אוכל מנחם שהוא במובהק לא כזה. אני אשמח לראות, רק כי תדע אחד זה הרבה שבינתיים פחמימות. ארז כתב חמין, מהמם. אבל רגע, אבל אתה אל תשכח מה רצית להגיד. שרון מציעה מסיבת שומן טרנס. מלי קובלת על כך שהם לא יכולים לפתוח רמקול, זה לא קשור. מלי, אולי בהמשך נפתח. ורונית כותבת בצדק, בפיפטיז אכלו מרגרינה, ג'לי, רטבים מלאי כימיקלים. אבל רגע, אני מתחברת לכל זה. רק תוסיף לי את העניין של סוכר. סופגניה יותר מנחמת מלביבה? אמ, צריך בשביל זה לראות את התכונה השלישית. כי אני אוקיי. אגיד לך משהו, אין פה היררכיה, זה לא פנאי פלוס של הכי מנחם, כאילו אוכל מנחם וכל מפגש עם אוכל זה איזשהו, זה תמיד משהו ייחודי למי שאתה, למה שיש באוכל ולזמן ולמקום. וזה נשמע כמו איזה סיסמה כזאתי, אבל הרי אותו דבר לא יהיה טעים, לא יהיה טעים באותה מידה כשאוכלים אותו בשני זמנים שונים. ולא ניכנס לזה, אבל בקצור אוכל מנחם זה אם נבין את הקטע, אז כל אחד יוכל לדייק את האוכל המנחם שלו, כמו שכשכל אחד יודע, אני יודע מה, מבין את הרעיון של לאזן מלוח וחמוץ, אז אתה יכול למצוא את האיזון שלך. רגע, אבל אתה רצית לתת איזה מין מבחן כזה, כי אנשים מתחילים לכתוב, טל, חמין, שזה אוכל חם, יפעת שאף לחם אחד לא יכתוב וחמר, שום דבר. אבל אתה רצית לתת מבחן, אמרת בוא נראה אם האוכל המנחם שלכם עומד או לא עומד בו. אז בוא, אמרנו ככה, משהו שמתקשר אולי תרבותית או נוסטלגית למשהו שקשור אליך, כלומר, אוכל מנחם של אדם שגדל ברוסיה, לא יהיה אוכל מנחם של אדם שגדל אולי לא יודעת מה, מקום אחר, ניו זילנד. 2, שומן. 3, פחמימות. ומה 4, עוד? שקל לאכול אותו. אוקיי. גולש ולא סטייק. גולש ולא סטייק. אה, מרק עוף הוא מנחם יותר מנגץ, אפילו שנגץ יכולים להיות המנחם של מישהו, אבל כמה שיותר קל לאכול אותו. אגב, וזה זה אותו רעיון. את יודעת מה, אני אולי אספר לך את זה דרך משהו שעשו פעם באיזשהו גן חיות כשרצו לבדוק את זה. רצו לבדוק אוכל מנחם על הדבר שהכי דומה לנו שקל לשלוט בו, שזה בבונים. אז לקחו להקה של הרבה בבונים ועקבו אחריהם כמה זמן בשביל לראות את המעמדות החברתיים שלהם, ואז לכל בבון כאילו סיווגו את המעמד החברתי שלו, ואתם יודעים שיכולה לדעת לך שאצל בבונים זה עוד יותר דומיננטי מאשר אצלנו, כאילו אני חושבת שגם מעמדות אצלנו זה מאוד דומיננטי, אנחנו רק, אתה יודע, למדנו איך להסתיר את זה, אבל לא חשוב, תמשיך, כן. זהו, לא, למדנו עוד הרבה שטויות אחרות שמפריעות לזה. אז כן, אצל בבונים זה די מזוכח. אחרי שלמדו את זה, שמו להם כאלה 3 מכונות של דיספנסרים כאלה של כמוסות של פורינה, אוכל של קופים כזה. כאילו, כמו סוכריה, לא סוכריה, כאילו כמו אוכל של כלבים כזה, כן, כמוסות. כן. ועשו 3, אחד האוכל הרגיל המזין, כאילו מה שצריכים, אחד שהוא דיאטטי ואחד שהוא עתיר שומן, היי פט. אותו הטעם,
אותו מרקם, אותו הכל, כאילו רק הגוף בתיאוריה יכול לדעת. פיזרו, דאגו שתמיד יהיה מספיק אוכל לכולם, והתחילו לעקוב מתי הקופים הולכים וכאילו בזמנם ומה הם אוכלים. והם גילו שהקופים מהמעמדות הנמוכים, בעיקר הבבוניות, כאילו עקבו בעיקר אחרי בבוניות, אה, אה, תוקעים את ההיי פט בלילה, תקשיב, זה מדכא. אין לי מהמעמד דרך הנמוך. אחרת להגיב לזה. כי מה שאתה אומר עכשיו, זה אני, שאנחנו, זה אפילו לא תרבותי, מה שאתה אומר, שזה לחלוטין ביולוגי. אני חושב שזה נפלא. זה אוקיי. מאוד, זה מאוד מעודד, כי הרי, וזה משהו מה שמלהיב אותי בטעם, עם הספר, כמו שתיארת, הספר שמתעסק בניסוח של כללי בישול, הדבר שמאז יותר ויותר סוחף אותי זה החוויה הזאת של אוכל וארוחה וטעם, והקלישאה שאני רק עכשיו מתחיל להצליח לחשוב עליה של אנחנו מה שאנחנו אוכלים. והנה העניין הזה של הכל ביולוגי. נגיד, אה, את עצבנית כשאת רעבה? לפעמים? בטח. למה? אני מתארת לעצמי שאתה יודע, אם אתה הולך אפילו למאסלו, לפירמידה הכי בסיסית, אז כשחסרים לך הדברים הבסיסיים, אתה ישן פחות מדי, אתה אוכל פחות מדי, אתה צריך אותם כדי לתפקד. אוקיי, אז למה לא רק להיות רעבה? כאילו, ולומר, אני רעבה, אני צריכה לאכול ולתפקד, למה את עצבנית? עכשיו, התשובה, ושוב, אין לי רקע בתחום הזה, ואני מקווה שפה יש מישהו כאילו שהוא מומחה לזה שנוכל לשאול אותו בסוף, ואני מקווה שהתשובה תהיה כמו שהרבה פעמים כשאני נכנס לדברים המדעיים זה כזה פרצוף לא מרוצה בסוף. כן. אז אני אתאר בכלליות את איך שאני מבין את הרעיון הזה שהכל ביולוגי. אוקיי? אה, בסוף, ואוכל כל כך קשור לזה בכל ההיבטים, אבל הרי בתפיסה אבולוציונית אנחנו משהו שרוצה לשרוד, שאנחנו מין רכב גדול, ובפנים יש את הגן האנוכי או מי שזה לא רוצה שרוצה לשרוד, והדבר שאיתו הוא מפעיל אותנו נמצא באמת באמצע המוח, גם באזור הגזע, זה הדבר הכי נמוך, שזה מנגנון כזה של טוב לנו או רע לנו. אני לא כל כך מבין אותו, אפשר להשוות את זה אולי לברז של מים חמים או קרים, שכשטוב לנו אז אנחנו נרגעים, שזה אחד הדברים הכי בריאים בעולם. באמת, מתכון לאריכות ימים זה to be chill. עכשיו גם חוקרים את זה ונכנסים לזה, כאילו יש את זה עכשיו בספרים, אבל... וכשהמצב הוא רע, אז זה מעורר אותנו. עכשיו, מה עושה לנו רע? נגיד אנחנו יושבים עם חבר שלנו ואוכלים איתו, ואז יש לו פליטת פה ואנחנו מגלים שהוא הרוצח. ואז כאילו פתאום משהו קורה וזה, יכול להיות שיסגר לנו התיאבון. יכול להיות גם ככה, אבל אנחנו בעוררות ומרגישים רע. אולי לא קרה שום דבר, אבל בזמן שאנחנו אוכלים, האוכל זז לנו בתוך הפה. וגם אז זה משהו מבהיל, ואנחנו נכנסים לעוררות. עכשיו, הדברים האלה, ככל שהם נכנסים למוח, וזה כמעט, שוב, כאן אני נורא מהסס, כי אני לא באמת מבין בזה, אבל זה גם קורה באיזשהו אופן מתבטא חשמלית, מתבטא אנטומית. הרעיונות המורכבים והידע נמצאים פה בחוץ, וככל שהשדר יורד הוא מתנקה מההקשרים. כלומר, נניח שמענו אזעקה, אז אנחנו מזהים שזה אזעקה וזה עולה ויורד, ואז זה נכנס לזיכרונות יותר בעומק, מבינים שזה בעייתי. כשזה מגיע לגרעין המוח, הוא יודע רק שיש מצב בעיה או מצב טוב, להירגע או לפעול. עכשיו, נניח שאנחנו מתוחים בגלל שאנחנו בתקופה קשה, ואנחנו הולכים למקרר ואוכלים משהו, אוכלים את הלביב, אוכלים לביבות, אוכלים משהו רך שקל לעכל אותו, עם קלוריות. אז זה מגיע, נכנס קלוריות לגוף שלנו, החלק בתוך הראש שלנו מתגמל אותנו על הדברים האלה. כי זה ייתן לנו כוח, כי אולי אנחנו רעבים, כי הוא לא יודע מה זה קלוריות ומה זה חדשות. הוא יודע שנכנס משהו טוב, ולכן זה משפר את ההרגשה שלנו קצת כמו תרופה בלי מרשם, או משהו כזה. זה משפר את ההרגשה שלנו כגובה הסוכר והקלוריות שקיבלנו. ואפשר לעשות אוברדוז ולרדת 2,000 של גלידה, ולפעמים זה מרגיע אותך. וזה כאילו, זה קצת הקינג שאנחנו עושים לעצמנו בגלל המנגנון הזה, בגלל שהוא כל כך נהנה מסוכר, אבל זה באמת מרגיע או משקיט או מנחם ככותרת. אני גם אקח מפה את ההקשר שטלי כותבת, טלי מאיר, שגם ההקשר משנה, זאת אומרת, אפרופו מה שאמרת, לאכול מרק חם בחורף ולשתות סנגריה קרה בקיץ, זאת אומרת, זה ינחם אותנו כחלק מהקשר מסוים.
לא רק נוסטלגיה, זאת אומרת, ההקשר הוא גם רוחבי ולא רק אחורנית, שזו הערה בעיניי מצוינת. אני רגע רוצה לקשר בין התחושה הטובה שכולנו מחפשים אותה עכשיו, לבין העובדה שבסוף המגפה של המאה ה-21, האמת שגם בסוף המאה ה-20 בארצות הברית היא כמובן סוכרת והאוביסיטי, ההשמנה, כשהרבה מאוד בשכבות היותר, הייתי אומרת, נמוכות ושכבות הביניים אוכלים שם אוכל מאוד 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 לא מזין ושמן ומלא פחמימות, והרי כמובן אתה לא קורא לנו לעשות את זה. אז רגע לפני שתנסה לקשר לנו בין הציווי לאכול בריא, וכמו שכתבת בטור האחרון שלך להישאר, לחיות עוד 3 שנים בזכות זה, לבין לנחם את עצמנו בזמנים קשים, אנחנו כן נלך לראות את המערכון המעולה הזה של ניר וגלי, מתוך ארץ נהדרת, שהוא קלאסיקה של חנוכה, ואז תוכל להגיב גם למערכון וגם לכל האזור הזה שבין הבריאות שלנו לשקט הנפשי שלנו. אז אתם מוזמנים, הנה זה בא. אז אגמור בשיר מזמור חנוכת המזבח. יואו, הרגו אותי עם זה, איך בא לי? נו, למה זה כאן? קחי, חג שמח. לא, אני שומרת, את נורמלית? יאללה, חג. זה ישר לתחת. יאללה, חג. יאללה, קוסומו, חג. שלום, ערב טוב. ערב טוב. ברוכה הבאה. מה השם? סופגי. סופגי. נעים מאוד, אני מושיק. ברוכה הבאה לקיבה. התחנה הראשונה שלך בדרך. לאן מועדות פנייך, אם אפשר לשאול? הולכת לתחת. אוקיי. מסיבה מיוחדת? שמעת שנחמד שם, או... אני יודעת, משפחה שלי שם. כן. חברות שלי שם. הולכת לתחת. כן. אפשר דקה מזמנך לפני? יאללה, נו, זריז. אז כמו שציינתי, אני מושיק, אני בגדול האנזים שאחראי כאן על כל נושא חילוף החומרים. שמעת קצת על חילוף חומרים? מכירה את המושג? מכירה, כן. לא ספצית. חילוף חומרים אומר דבר מאוד פשוט. כל חומר שנכנס לגוף מתפרק, נספג בגוף ועוזר למערכות השונות. אוקיי. ירקות ופירות נותנים לנו ויטמינים. חלבונים עוזרים לנו לבנות את השרירים. פחמימות מורכבות נותנות לנו אנרגיה זמינה לפעילות השוטפת. ומדי פעם מגיעות לגוף גם פחמימות פשוטות יותר. פחמימות ריקות, מה שנקרא, עם המון שומן רווי, שנוטות פחות להתפרק ויותר דווקא להצטבר במקומות כמו הבטן, היריחיים. התחת. כן. גם בישבן. עכשיו, לקראת החג פצחנו כאן ביוזמה חדשה. כולם מתפרקים, כולם תורמים. מעכשיו, גם פחמימות פשוטות יותר יתפרקו, ייתנו אנרגיה זמינה לגוף, וכך נשמור על סביבה אסתטית יותר, בריאה יותר, וגוף שכיף לחיות בו לכולנו. אני הולכת לתחת, אני לא מבינה. הבנת אבל את היוזמה שלנו? הבנת את החשיבות? נראה לי, כן. ורצון לתרום. יש בך? רצון לתרום לקהילה, לעזור, לתת מעצמך. יש בך? יש בך את הרצון הזה? יש בי ריבה! מה נפלת עליי? הולך לתחת, זוז. חכי רגע, סופגי. זוז. בואי ניקח נשימה שנייה. זוז בבקשה. סופגי הגנובה, מה את עושה כאן? כלום, נפל עליי ההזוי הזה. שלום, ערב טוב לך. שתוק, תגידי, את נורמלית? יש איזה חצי מגש בדרך. יאללה, לתחת, זריז, בואי נתפוס מקום, איזה לחי את? ימין. פצצה, אנחנו יחד. שנייה, אפשר דקה מזמנך? זוז ממני. הולכות לתחת, חלאס. חברות, חכו שנייה. לפחות אולי תלכו לציצי. אוי ואבוי. לא, זה לא קורה. חבר'ה, שנייה אחת. דקה מזמנכם. דקה מזמנכם. ערב טוב. את צוחקת איתי?
ראיתי את הסרטון הזה מיליון פעם, וכל פעם שפחית דיאט קולה מגיעה בסוף זה מצחיק אותי. אני לא... מה אני אעשה? זה סרטון מצוין. אוקיי, אליך המומחה. מה עושים עם זה? זה נורא מנחם, אבל זה... אתה יודע. זהו, זה די מדכא הסרטון. אין פה עניין של דעה או מומחה, כאילו אנחנו כולנו יודעים שמערכת המזון יצרה לנו מין סביבה של תענוג ושפע בלתי פוסקים. זה כבר קלישה שדרכו עליה אין ספור פעמים, הם יודעים שסוכר ושומן ומלח דרך אגב, שגם עוזר כבר מבחינת כאילו עלו אצלנו על מה שנקרא the bliss point, ממש, לא סתם נחמה אלא הדבר הכי קרוב לעונג כמו מסמים כמעט, עם אוכל. ואנחנו נהנים מזה, ועכשיו נגיד כשקשה ואנחנו כבר רגילים לטוב, אז כאילו כשקשה צריך עוד יותר, מה? ואני להפך, אני אומר לא להתחיל לחיות נכון עכשיו. כאילו אם יש מתישהו שאפשר להגיד מחר, אז עכשיו, אבל כן, זה כאילו אפשר לצאת מזה, האוכל מאוד מאוד טעים ומענג, והחיים נפלאים כאילו מחוץ לבועה המנחמת הזאת של דברים מעובדים שכאילו כבר עיכלו אותם בשבילנו. וזה יותר סוכר ממה שיכולנו לדמיין, ויותר שומן ממה שיכולנו לדמיין, וזה כמו צעצוע, והגוף עדיין חושב שזה אוכל. זה ההברקה הגדולה של תעשיית המזון, כאילו. שהגוף שלנו מקבל את זה כאוכל, למרות שזה הכל בעצם צעצוע מומצא כזה. אמרת שיש לך סיפור שקשור לזה מהתנדבות למפונים. לא לזה, נכון, אמרתי לך, סתם, זה יצא כי זה מצחיק, אנחנו מדברים על אוכל מנחם, וגם לא עשינו הכנה מראש, זה יוצא שיחה כזאת אקדמית, כזאת מטיילת, לפחות אני, כאילו, ככה, מרגיש שאני מדבר על זה מלמעלה, ופה אנחנו חיים במין case study בלתי רגיל, שבו האוכל מהימים הראשונים, מהשבוע השני של אוקטובר, העניין של אוכל והאכלה ממש קרה פה כמו כאילו אירוע שלא קרה, ושלא היה בהרבה מקומות ונדיר, וזה היה הזדמנות לפגוש את זה, ולי יצא להתנדב קצת, ואני לא אכנס לזה כי זה לא... חוץ מאשר הסיפורים, אבל יצא לי קצת פעם בשבוע, להיות באחד המטבחים, בית ספר לבישול הטיליו, באור יהודה, הוא גם נהפך למטבח שאנחנו אוכל לשבעות ולמפונים. ואני הייתי שם, זאת אומרת, באתי לקלף חצילים וככה, וזה גם מעניין, כי באיזשהו מקום, מה שמשך אותי לשם, זה איזשהו צורך לפדות את עצמי מצפונית ועשייתית. כלומר, גם זה לא היה אוכל עצמו, או אולי כן האוכל עצמו, אבל מין לצאת, שזה גם מוזר, התקשרתי למפקד שלי במילואים, והוא אמר אין צורך. אחרי זה אתה חייב לשקם את האגו, כאילו, זה. ושם יצא טיפה, לא היינו בקשר עם המשפחות שמקבלים, לפחות אני לא, כי אני גם ביישן ולא באתי לזה, אבל גם פעם אחת יצא לי להסיע קופסאות, ופעם אחת שמעתי על משפחה אחת, ששם הם תראו סיפור יוצא דופן, זאת אומרת, סיפרו לי שיש להם איזשהו קשר יוצא דופן לאוכל, שהם מאוד, זה משפחה עם כמה ילדים, שאחד מהם על הרצף האוטיסטי, והעוגיות טחינה של רות אוליבר, שהיא מעל השולחן, כאילו, מסורת ספרי האפייה של המדינה, ששם היא פשוט גרה שם במטבח, ויצרה עוגות גם לתת וגם בשביל לממן את זה. כאילו, שמכרו עוגות בשביל לממן את הפעילות שם, לא הכסף. אז עוגיות טחינה פשוט שינו, העירו אותו, וגם אני לא... נסעתי להיפגש איתה, ובאמצע, בדרך שם, היה להם עניין אחר ועוד לא נפגשנו. באמת זה סיפור מסקרן, אבל התיאור של האוכל ושל מה שהוא עשה באמת עניין אותי, כי אני חייב להודות שאני מאוד מתעניין באוכל, והוא מדליק אותי מכל הכיוונים וכל מה שהוא עושה, כל הדברים שהוא נוגע בהם, אבל הקסם הזה, הדבר שקורה לפעמים, שאנשים מתארים שקורה להם במטבח, או שקורה להם עם אוכל, או אפילו רגעי מדלן, כמו של פרוסט, שאני יודע את כל הנוירולוגיה של זה, כאילו קראתי את הספרים הפופולריים ואת מה שהם קראו ואת מה שהם רגע, אתה צריך, לא כולם מכירים, אז תגיד רגע מילה מה זה עוגיות המדלן שכתב עליהם פרוסט בעקבות הזמן האבוד? בעקבות הזמן האבוד זה ספר שהוא כולו מתחיל במין רגע משעמם של מישהו בחדר שינה שלו לא מצליח לעשות שום דבר, איזה 11 עמודים,
והוא לא מנסה לעשות משהו, הוא מנסה נדמה לי לא לעשות כלום ולא מצליח. אתה מדפדף ומדפדף, ואז מי שמזכירה לו את החדר מביאה לו תה עם עוגיית מדלן צרפתית כזאת, והוא טובל את זה, ואז כמו כשהוא ילד לוקח כפית מהתה ושותה, ובגלל הסוג התה, שבמקרה היה זה שהוא שתה בגיל 6 בילדות שלו בשם ושם, והעוגיות המדלן שכך הוא שתה, וזה גם כנראה הווניל היה אותו דבר והטעם היה אותו דבר, בבת אחת כאילו הסרט מתחיל, והוא מתאר את זה כאילו צולל לכפית והילדות שלו מתעוררת שם לתחייה וזיכרונות עולים וחיים, ובעצם פרוסט שכתב את זה לפני שהייתה נוירולוגיה, יש ספר אגב של מדע פופולרי בשם פרוסט was a neuroscientist, פרוסט היה מנתח מוח, כי התיאור הזה הוא התמצית של כל שאר כמעט איך שאוכל עובד עלינו מלבד החלק הביולוגי נטו של סוכר ושומן תרגיש טוב. כי האזור של זיכרונות הריח שלנו, מה שמזהה ריחות, נמצא אצלנו פיזית, זה אותו מכשור במרכאות של הזיכרונות של הרגש. כלומר אנחנו בנויים ככה שריח, אם יש רגש שקשור בו, וככה זה מתאפסן בערך. שוב, אני תחת הסייג הזה שאני לא מבין בתחום, אני מרשה לעצמי לדבר בפשטנות כזאת, אבל ריחות מקוטלגים עם זיכרונות, ולכן אם יש זיכרון שהוא טוב והוא מחמם, אפשר למשוך אותו החוצה עם ריח, וזה דבר שיכול לקרות בטעות. ושם אגב, מה זה עושה כשהזיכרון הזה עולה? בואו נחזור רגע לדבר המכני הזה שתיארתי. זיכרון טוב מעלה רגשות טובים, וגורם לך להרגיש בטוחה כמו שהרגשת אז, ואת החמימות שהייתה אז, וכשאנחנו בטוחים אז זה טוב, כמו כשאנחנו אוכלים אז זה טוב, וזה זמן להירגע ולנוח, ואז החלק במוח עובר לזה ומורה לנו להירגע שאנחנו יכולים, ואז אנחנו נרגעים. And that's the comfort. אני שואלת אותך בכל זאת על בשר, כי אני יודעת שאתה כן רוצה להגיד משהו בהקשר הזה, שבשר בצורות שונות משפיע עלינו אחרת בהקשר הזה. נכון? כשאמרתי מה מנחם אותך יותר, סטייק או גולש? זהו, שאני כאמור לא האדם לשאול אותו, אבל בכל זאת יש לזה סוג של הסבר לעניין הזה? אם זה בא כהמבורגר, כצלי, כסטייק, כגולש? כן. התכונה של קלות אכילה, ובמקרה הזה זה יכול להיות באמת שזה נוזלי כשמבשלים את זה, או זה מה שהופך חטיפים ואת המזון המעובד לכל כך פופולרי, כי צ'יקן נגד, גם אם הוא נראה כמו נגד, זה בעצם דייסה. זה לקחו, תכנו את העוף לדייסה, ואז הורידו אותו לכזה תבניות ועפו את זה, זה כבר מעוקל. עוף או חלקים אחרים, אתה יודע, צריך לראות פעם אחת את סופר סייז מי, ופחות להתחבר. יש לינק בפוסט שלי מאתמול לסופר סייז מי, לסרט ביוטיוב. כן, ומצד שני, כשאנחנו אוכלים מאפת זנב ואת הכל, אז זה גם יש שם את כל החלקים. אבל הנקודה היא שהקלות של העיכול, הגוף הוא רואה נגט, אבל כשהוא אוכל את זה, זה כבר הדייסה המזויפת הזאת, שזה בעצם כמו גולש, כמו מרק, ואז זה קל יותר להקל את זה, זה מבזבז פחות אנרגיה, זה משאיר לנו אנרגיה, כאילו, וטוב לנו, וזה עושה לנו טוב. תחשבי את זה כדרכים שונות, המון שפות שונות לאותת על ביטחון, כמו שאפשר להרגיע ולומר מילה טובה, אז אם האוכל הוא טוב, ואם הוא משדר רוגע, בין אם הוא עתיר קלוריות וקל לעיכול, ובין אם הוא בסביבה טובה, או אם הוא נוסטלגי ומעלה לנו רגשות טובים, כשזה מגיע שם על הגרעין שבפנים, הוא מקבל איזושהי מנה של טוב שם בחוץ, ואפשר להירגע. בטח בזמנים כאלה שזה כה דרוש לנו. עכשיו, רגע, אתה יודע, נשארו 20 דקות לסוף ההרצאה, ואני כן רוצה לשאול, למה ביקשת מאיתנו להביא שתייה ופתק? לא, אני אגיד למה פתק, כי אני רוצה לעשות ניסוי קטן. יאללה, רגע, אני רק מזכירה. כולם הביאו פתק? כולם הביאו? פתק, כלי כתיבה, שתייה. עידו, כשאני אראה אותך מוכן, אני אניח שכולם מוכנים. בבקשה, עידו. עזבו את השתייה, זה רק הפתק. אני רוצה שאנחנו לקראת סוף ההרצאה, השיחה המדע הזאת, אז אני רוצה שכל אחד ירשום לעצמו על הפתק ציון בין 1 ל-7 של כמה אהבתם את.
כמה נהניתם, ותחשיבו את בהרצאה עד הכל כה. עד כה, זה קצת כן, מלחיץ אותי, אבל רק עד בסדר. כה. או אפשר גם כמה מה-20 דקות הבאות, אבל זה בונוס. עד כה, ולא משנה, מה שעולה לכם, איך שאתם מרגישים עם זה, לא משנה לא, בוא נהיה המדיום. ספונטני, מאחת עד 7, אני לא יכולה כן. לכתוב. עכשיו, לא כמובן. תצטרכו להראות את זה. לא, כאילו, באמת תרשמו על אמת, כי זה... הכנות חשובה כאן. עידו, רות, עודדה, רשמתם? אתכם אני רואה כרגע, אז אני רואה מעידו שכן. רות, חזן ועודדה, אני מחכה ל-V שלהם, או איזה חיוך, או משהו שאומר לי. אוקיי. עודדה, תעשי מה זה, עודדה כן, רות. בסדר, גם רות רשמה, גם טובי לדעתי רשמה. כולם! כולם. אני פשוט, אתה יודע, אני יוצרת קשר עם מי שהמצלמה שלו פתוחה. כל השאר, זהו, כן. פנינה, פנינה בכלל לא רואים אותה. חברים, מי שיכול עכשיו להדליק רגע מצלמה כדי שהניסוי הזה קצת יעבוד לנו, זה יהיה משמח, כמובן לא חובה, אבל זה יכול לעזור. אוקיי, בוא נניח שאנשים כתבו כעת על פתק כמה הם איך נהנו. נדע? אולי רק תדליקו את המצלמות, כמו אלדד שאלד עשה. כתבת? אפשר לראות, אבל אולי רק תדליקו את המצלמות להגיד לי אלדד שכתבתם. עושה, אני לא רואה מה הוא עושה עם היד, אבל כן, נראה לי שכן. שרון שוחררת. טלי, את בסדר? את איתנו? את כתבת? יופי. אז נראה לי, תשמע, החבר'ה כתבו, הם רציניים. אוקיי. גם דליה הדליקה לרגע את המצלמה, החבר'ה איתנו. החבר'ה איתנו. אז זהו, תראו, אני יכול בשביל לעשות את זה, וזה באמת ניסוי שלא עשיתי אותו אף פעם, לא יודע בכלל אם הוא יצליח, אני מתכונן לזה שלא, אבל בשביל לעשות אותו צריך לרגע להדליק את המצלמות. אוקיי, אנחנו זורמים, מי שהדליק זה בסדר, בלי להלחיץ, אבל הנה, דליה הדליקה ושרה איתנו, אנשים איתנו. אני צריך אבל לראות, צריך טלי. לראות איך עושים שהמדליקים יראו את המדליקים, את עצמם, כי הם יכולים ללחוץ על גלרי, למעלה מימין, בוויו, על גלריה, והם יראו את עצמם. הם יראו את עצמם, זה בסדר. כן, איזה יופי. אוקיי, אז מה אתמקד עכשיו בטלי ובדליה. אוקיי, יאללה. אוקיי, אז אני אעשה את זה, אני אגיד בזריזות, אני שיקרתי, אני כן רוצה שתראו את הציונים שכתבתם, אבל אני מבקש בתור התחלה מכל מי שהשתייה שלהם קרה, רק מי שהביאו שתייה שהיא, לא יודע, מים, קולה, אייסטי, משהו כזה, שתייה קרה, אם אפשר, תעלו את הפתק שלכם ותקרבו אותו למצלמה. או תכתבו בצ'אט. נגיד שרון שלו אוכלת, או שתכתבו בצ'אט, גם עובד. הנה שלי בכתב מראה, אוף. 7, רואים, נתנו להם. או תכתבו לנו, או תראו לנו, רגע, אני מנסה לראות. רק מי שיש לו שתייה קרה. נראה לי שכולם שתו שתייה חמה. כולם שתו שתייה חמה? אני רואה שאיש לא מראה לנו ואף אחד לא כותב, אז בואו נעבור למי ששתו שתייה חמה. כל מי שהביאו שתייה חמה. שמע, בכל זאת... האמת, אם זה רק זה, אז אני מעדיף לא לראות אולי. לא, בכל זאת, בואו ננסה. שתייה חמה לקרב למצלמה או לכתוב בצ'אט? טמפרטורת החדר זה נחשב בחם, יאללה. טמפרטורת החדר, כן. חום החדר זה קר, אבל בסדר. מיכל לא כל כך נהנית מאיתנו, היא נותנת לנו 3, יפה יותר, 6, 7. סיוון 6. זה כל השתייה החמה, נכון? רגע, שרה מראה משהו, אני לא מצליחה לראות. שרה, תכתבי בכל זאת בצ'אט, רגע, אני אגדיל אותך. 5. עידו 5. גם טל פחות נהנית. 3. שרה? שרה נתנה לנו 8, שרה בסדר, אל תראה אותה ככה. איפה שרה? רגע, אני עכשיו רוצה... גם טובי 8. אוקיי, עכשיו רגע נעצור, זה לא כדי to fish for compliments, אנחנו נסביר. אני לא חשבתי, אבל אני עכשיו קולט כמה זה... אתם רואים? זה יותר טוב זה החזיק אותי בדיאטה. תסביר רגע מה ניסית לעשות. אוקיי, זהו, אין קבוצת מחקר ובקרה כי כולם פה עם שתייה חמה, אבל נתקלתי בניסוי נפלא שגם עוסק בקומפורט פוד, שבו לקחו אנשים, כאילו הזמינו אנשים לניסוי, אני מאוד אוהב ניסויים בפסיכולוגיה שהם כאלה מתחכמים, הזמינו אנשים לתת איזושהי הערכה, כאילו לניסוי שבו הם מתבקשים לתת הערכה לקורות חיים של אנשים, לקרוא קורות חיים ולפי זה להמליץ או לא להמליץ לכל מיני דברים, ובדרך במעלית האסיסטנטית שעושה להם את הניסוי כאילו
רוצה להתעסק בלוח שלה, והיא מבקשת שיחזיקו לה לרגע את המשקה, כי היא נותנת את הכוס, תוכל להחזיק שנייה, ואז היא מסדרת לוקחת חזרה. בחצי מהאנשים הכוס הייתה עם שתייה חמה, בחצי עם שתייה קרה, וזה יצר הבדל מובהק בחוות הדעת שנתנו אחרי 5 דקות לאנשים, ואלה עם השתייה החמה היו הרבה יותר מפרגנים. וזה, אם אנחנו, איך זה מתקשר לאוכל מנחם, זה עוד דרך לשלוח מסר באותה שפה אל המוח שלנו. וכאן זה אפילו הדרך הכי עקיפה, וזה אחד הדברים הכי מופלאים בחוויית הטעם דרך אגב, כי זה קורה בכל מקום בחוויית הטעם. חמימות, כמעט ברמה אסוציאטיבית, הם לא נטפו במעיל, הם לא היו במקום נעים, הם פשוט חוו את הדבר שנקרא חום. החום הזה לא נשאר, הגוף שלהם לא התחמם, אבל הם חוו חוויית חום. ביום חם מאוד כל הכרה זה הדבר, אין ספק. שרון, אני לא מדבר על זה, ואני לא מדבר על זה שכאילו שכל דבר הוא אוניברסלי וכל דבר הוא תלוי מצב. וכאן גם הם עשו מצב ניטרלי, שינו משתנה אחד ודאגו בכוונה שזה לא, בוודאי. הנקודה היא, וגם לכן זה גם לא איזה לא, אני רגע סיפור רוצה אחד. לשאול, נגיד טובי ושרה וסיוון ויפה ורפאל, שתיתם שתייה חמה? נגיד לצורך העניין, כדי להבין. רגע, למה? כמה קיבלתי שם? אני סופרת לך את הגבוהים. גבוהים, אז רגע, כולם שתו שתייה חמה, נכון? השתייה הנה, קרה יפה לא שתתה שתיתי. קרה והיא נתנה לך מאוד גבוה, אבל שרה שתתה חמה. טוב, זה קשה לי לבדוק את זה על קבוצה מאוד מאוד קטנה יחסית, אבל אני רגע אסכם כדי לעשות איזה משהו לינארי של כל מה שהגענו עד עכשיו, אוקיי? קודם כל אתה אומר לנו להיות קצת יותר סלחנים כלפי עצמנו. התקופה היא תקופה קשה. ואנחנו מחפשים דברים להאחז בהם. הם לא נמצאים בחדשות, הם נמצאים באנשים שקרובים אלינו, אבל לפעמים האנשים שקרובים אלינו רחוקים, ובמקומות שמדאיגים אותנו. ועל כן אנחנו מחפשים את הדברים שהגוף שלנו יוכל להאחז בהם, גם בלי להשקיע בכך מחשבה או מאמץ, את הדברים הכמעט מיידיים. עכשיו, אוכל תמיד עושה לנו את זה. נכון? אוכל עושה לנו את זה גם אם חנוכה היה עכשיו בשנה שמחה ורגילה. אבל בשנה כזאת, או אני אומרת שנה, אנחנו כבר נכנסים לחודש השלישי, אני מקווה שזה לא יהיה שנה. אבל בתקופה כזאת, הזמינות של אוכל שמתקשר לנו לזיכרונות טובים, שנותן לנו מענה לסביבה חמימה יותר, אוקיי? בטח בחורף, שיש בו כמות גבוהה של פחמימות, שיש בו כמות גבוהה של שומנים, אם יש בו גם סוכר, אז גם זה עוזר להתפרק מהר בגוף ולשמח את ליבנו. כל הדבר הזה אולי באמת ייכנס לנו לאזורים בגוף שאנחנו לא בוחרים שזה ייכנס אלינו אליהם, אבל זה ייתן לנו, זה יעבור קודם כל דרך הנפש, זה יעבור קודם כל דרך מצב הרוח שלנו, וייתן לנו סוג של נחמה. עכשיו בעצם מה שאתה אומר, זה שכשאנחנו ניגשים לאוכל הזה, במידה שאנחנו אוכלים אותו במינון נכון, בסדר? לא מדברת פה על לטרוף מגש של סופגניות, סופגניה. אז אתה בעצם באיזשהו אופן אומר, אנחנו מקלקלים לעצמנו, אם אנחנו ניגשים לזה, ואוטומטית אומרים לעצמנו, זה רע, זה מבאס, זה לא בריא, זה יהרוס לנו. זאת אומרת, אתה אומר שבמינון נכון, יש בזה אפילו מידה נכונה של להתיר לעצמנו לעשות את זה. שזה בסדר, כי זה בא לעשות לנו דבר טוב. זה נכון? זה מה שאתה אומר בעצם? את יודעת שלפני הביזיון האחרון של הרווארד, ממש מעכשיו, היה להם עוד ביזיון במאי. האטלנטיק חשף שהם יושבים על גילוי תזונתי היסטרי, ופשוט קוברים אותו ולא מספרים עליו. ספר. והוא שגילו במחקר עוקבה ענקי, שסטטיסטית גלידה פעם בשבוע מורידה את הסיכון להתקפי לב אצל חולי סוכרת. מה שאתה אומר כמובן אמיתי, אתה לא ממציא את זה, זאת אומרת... תחפשו באטלנטיק, תגגלו את הדבר המופרע הזה ותגיעו לשם. אוקיי. וזה יותר מזה, גלידה עדיף על בלי גלידה. כלומר, אם יש לך סוכרת, אז לפי דבר ששוב, זה מופיע בדוקטורט של מישהו,
שהמישהו בעצמו לא מתראיין על זה, יש שם כנראה פוליטיקה רצינית וזה באמת מפחיד והמון אחריות, כי אם הרווארד אומרים משהו, ארגון הבריאות העולמי, זה מאוד מפחיד. אבל נכון. המידע אומר שאם יש לך סכרת, אז עדיף לאכול גלידה פעם בשבוע על פני לא לאכול גלידה, ואז מדוע? יהיה פחות סיכון להתקפי לב. מדוע הרפואה לא יודעת על כלום מדוע, המדע יודע, באמת יודע רק לתאר, מדוע אנחנו משערים. אז בהקשר הזה, השערה שם שהעזו לשער, זה שזה מוריד לחץ. אתה רגוע יותר, לא יותר מדי, אלא כי הסבר לשומנים רבועים ולזה שזה גם כאילו זה עם גלידות, כאילו זה עם מידע עצום, זה גם גלידות ג'אנק וגם זה לא איזה רק אם אתה באיזה בר בריאות. גלידה פעם בשבוע הם גילו שזה טוב. וכאן אני רוצה להוסיף על מה שאמרת, על העצה הזאת, על העצה לחיים הזאת, שכן, זה בסדר ללכת לדבר המזיק הזה, ועדיף ללכת בלי רגשות אשם מאשר אם, וזה לא קשור כבר לאוכל, זה לקח לי להגיע לגיל שאני יודע שאם כבר אתה אוכל משהו. אבל אפשר, יש לזה תחליף. למשל, לאכול עם אנשים, לאכול אוכל טוב עם אנשים שאוהבים, זה יוצר את אותו טוב, וזה יכול לבוא, אתה פחות תצטרך את הסוכר, גם מי תוקעים. וכאן שוב, אני קורא את הכל במקום לחיות את כל הצרות האלה, אני משתדל לקרוא על זה באבסטרקטים של כתבי עת אקדמיים. אבל אנשים, כאילו, האנשים שהולכים יותר לקומפורט פוד ולדברים האלה, הם אנשים עם בדידות וחוסר ביטחון, ששם זה עוזר להם. ואם אפשר להקיף את עצמך, או יותר להיות עם אנשים שאתה אוהב, אז כל אוכל יהיה יותר מנחם. זו עצה נפלאה. אני לא בטוחה שיש הרבה מה להגיד אחריה. אני חושבת שהיא פשוט עצה נפלאה. אני רוצה כן לסגור רגע, לחזור לספר שלך, משום שאני חושבת שעשית בו מסע מאוד מאוד אמיץ של אדם, של אדם שהתחיל בלדעת באמת כלום על אוכל, אחרי חנוכה, סליחה. והפך אותו למשהו שהוא מבין בו לעומק. וכמו שעידו אמר לפני כן, שהספר הזה שינה את האופן שבו הוא מבשל, יש בספר הזה קריאה לאומץ, לא להיצמד למתכונים, אלא להיצמד לעקרונות. כמו שאמרת עכשיו, כלומר, תפחדו פחות במלח ובפלפל, תפחדו פחות בדברים שאתם מערבבים יחד, תבינו איך דברים פועלים, והבישול שלכם אוטומטית יהיה כאילו גם חכם יותר, אבל גם טעים יותר. ואתה מסיים את הספר, ואני רוצה להקריא את העצה שלך ממש מסוף הספר, הספר שוב, לא ספר בישול, אבל תמצאו בו גם מתכונים, אבל זה החלק הקטן יותר, גם עצות מאוד נבונות. אתה מסיים אותו כך. זו העצה שאני חוזר אליה שוב ושוב, כי אני עצמי נתקל בה שוב ושוב. התאמצו שכל ארוחה תהיה שווה את זה. זה יפה, כי זה ממש חוזר למה שאמרת אתה בסוף דבריך רגע קודם. אמרת לעשות את זה עם אנשים. אמרת לעשות ארוחות שאתה רוצה להגיע אליהם. במקרה הזה, כי אתה עם אנשים שאתה אוהב. השקיעו יותר בחומרי גלם משובחים. חישבו על הפרטים. התאפקו מול הזמינות. חפשו את החוויה. חפשו את השוני. חדדו אותו. טעמו אותו. בתור מי שכבר קצת מכירים אותי, אתם יודעים שבעיניי העצות האלה הן יותר מקלישאה, הן גם עצות לבישול של עוד דברים מלבד בשר, ובעצם אולי הן גם עצות לעוד דברים מלבד בישול. לאורך המסע שלי, סליחה, גיליתי שהדרך ליהנות יותר במטבח דומה להפליא לדרך ליהנות יותר מעוד דברים בחיים, מכל דבר. אבל זה כבר עניין לשיחה אחרת, אולי פעם כשנאכל משהו. ואני רוצה להגיד לך אולי שווה במהדורה הבאה שנוציא לזה, כי כל הזמן אנחנו מדפיסים את זה שוב ושוב, להוסיף את העניין הזה, שזה תאכלו עם אנשים שאתם אוהבים, ותזכרו שהאוכל תופס בחיים שלכם מקום שהוא הרבה יותר מתכליתי, אלא שממלא את הנפש. במקום שדברים אחרים לא יכולים למלא אותה, ובטח בזמן הזה מילים לא מספיק מצליחות לעשות את זה, לפעמים. נכון? כן, זו הייתה שיחה.
מרירה לא, מתוקה. איזה יופי שאנחנו עושים את זה כל כך הרבה פעמים ביום. נכון, זה מאוד נכון. יפה אומרת שהציון שלה עלה ל9 כי היא פועלת על פי מה שקראתי מתוך הספר שלך, That's the spirit. ציפי, איזו עצה את רוצה שנחזור עליה, ציפי? כי היו לו כמה עצות טובות. תכף מה ציפי שאמרת. תכתוב לנו איזו עצה היא רוצה שנחזור עליה. ואני רוצה להגיד לך, אסף, שדווקא הביישנות שלך, אני אולי התאית בשיחה, כי אתה מאוד מאוד מסתייג מלומר דברים עם סימני קריאה בסופם, כי אתה אדם מאוד למדן, אני לא יודעת כמה אנשים הבינו את זה. אתה לומד המון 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 לפני שאתה קובע משהו עם נקודה בסוף. אבל אני מאוד מעריכה את זה בך, את העובדה שאתה לא מדבר בסיסמאות, והעובדה שאתה מבלה את אותו זמן בבישול, כמו בקריאת אבסטרקטים, תקצירים של מאמרים מדעיים, מכתבי עת מדעיים על מזון. ואני חושבת שאם הצלחנו להבין אותך, כולנו, אז זה הסוד שלך. העצה הייתה לאכול עם אנשים ולהפוך את הארוחות שלנו לשוות את זה. עידו עוזר. עידו הוא העורך הסודי של הספר שלך ושל השיחה שלנו. חברים יקרים, קודם כל אני רוצה להודות לאסף מאוד מאוד על השיחה הנהדרת הזאת. תודה לך ולכם שבשביל השעה הזאת. נכון, שהייתם איתנו, שביליתם, שנתתם לנו מהזמן שלכם שעה אחת, היום בערב. ארז מודה לך וכותב שהיה מנחם. אני רואה. תודה. אנשים, תראה, אתה רואה? אתה רואה כן, אני בתגובה? עכשיו כותב לכולם חזרה. איזה חמוד. אתם מקסימים, שתדעו לכם. אתם באמת מקסימים. תדעו, זה נכון שסופרים רבים שמגיעים לפה, אנחנו גם מספרים על הספר שלהם, אבל הם אינם מקבלים בעבור זה תגמול, ויש כאלה שאמרו לנו לא, ואתם לא תשמעו עליהם, ויש כאלה כמו אסף שאומרים כן, בשמחה, אני רוצה לראות אנשים ולדבר עם אנשים. אז על כך אני מודה לך ולכל הסופרים האלה שמגיעים. אני חש מתוגמל. תראה איזה כיף, תראה את האנשים האלה, תראה איזה מקסימים הם. ואני יודעת שהשיחה היום הייתה לא אולי מסודרת לגמרי, אבל היא... שהתכוננו להכיר אותי. בדיוק, אבל זה אסף. והאוכל שלו הוא, התשתית שלו מסודרת, אבל מלמעלה הוא עושה פלאות. זהו. ואני נורא משכנעת אותו עכשיו לכתוב עוד ספר. שתדעו, אני מפעילה פה לחץ קבוצתי, כדי שאנחנו נקבל ממנו עוד תוצר נפלא כזה בהמשך. טוב, אסף יקר, תראה איזה יופי. אוי נכון, זה באמת, וואי, שרון כתבה דברים סנסציוניים על הספר, כולם להיכנס, כל הספרים, די, כבר השתכנעו, אסף, זה בסדר. מקבל בהכנעה כל מה שכתוב שם. תודה חברים יקרים, הלוואי שיהיו ימים טובים יותר, ונתראה ביום רביעי בהרצאה הבאה עם מאירה ברנע גולדברג. ערב טוב ושקט לכולם, תודה רבה אסף יקר, להתראות. תודה מאיה, ביי כולם, תודה.